שמה עולים על סלעים אחושרמוטה, על הרים לא נורמליים, ופה אנשים עולים על דברים אחרים, על גלים של אנרגיה. ראית את הג'יפים המשוגעים האלה? ג'יפים, יש פה כל מיני ג'יפים שמה דורכים פה, ראו סוף שבוע לאכול הרי כאילו פה. אה, צריך להביא לכם, יש לכם פה שקית סבל, נביא לכם.